ההנחיה של היועצת המשפטית לממשלה יחד עם פרקליט המדינה לחקור את חבר הכנסת אלמוג כהן על אירוע מלפני 11 שנים שמצטרפת להנחיה שלהם קודמת לחקור את חבר הכנסת צביקה פוגל, גם הוא מעוצמה יהודית, על עבירות ביטוי, מלמדת שגורמים משפטיים החליטו להתנכל לעוצמה יהודית. זה לא הרפה עדנו, אנחנו נמשיך לדבוק בעקרונות של עוצמה יהודית ולפעול למען עם ישראל.